יש ארץ עימם ויחיד עם ציבור כאן דיבור חברי כאן החמד חמד הוא כמו משפחה עם חום וחיבור ועם דלת פתוחה חמד משפחה לתמיד משפחה שבוחרת אמרה חמד הוא כמו משפחה בכל ילד כאן צמרת ושורש כחול ולבן אהבה ואחווה כאן החמד כל שבטי ישראל מכל גיל וגולם מתקבצים כאן בחן ובחסד וביחד בונים פה בדור גאולה שלום רב, ברוכים הבאים ילדי הקהל למען ציון 2. ברוכים הבאים למורים שמלווים אתכם. אנחנו מתחילים עכשיו את המשדר המקוון, ולפני שנרד לפרטים, בואו נראה קצת את הדברים הטכניים. ברוכים הבאים וברוכים הנמצאים, בועז, גיא וחגית, שנמצאים איתנו פה בכל עזרה טכנית. איתי, גם לי קוראים חגית, יושבת לאה, שלום לאה. שלום חגי. אנחנו נעביר את המשדר ביחד. נמצאת איתנו גם איילת שיושבת על הצ'אט. שימו לב, יש לנו במשדר התמונה המרכזית שאתם רואים עכשיו, ובמחשב נוסף מפה שבה אתם נרשמים שאתם פה, וצ'אט שדרכו תוכלו להשתתף, כי אנחנו רוצים לראות אתכם, אנחנו רוצים לקרוא מה שאתם כותבים, ואת זה אתם עושים דרך הצ'אט. אם לא הסתדרתם, יש לכם מוקד תמיכה, ניתן להתקשר לשם ולבקש עזרה. מי שיש לו רק מחשב אחד, אפשר על אותו מחשב לפתוח תמונה קטנה של הצ'אט ותמונה של מהלך המשדר, כמו שאתם רואים עכשיו. ברוכים הבאים לכולנו. ברוכים ונחלק... הבאים. ו... שלום לכולם, בוקר טוב, היו שמחים. ומשדר מוצלח לכולנו. במשדר שלנו משתתפים יותר מ-200 בתי ספר. יישר כוח עצום לכולם, לכל הנרשמים ולכל המשתתפים. תיכנסו למפת הארץ שנמצאת בקישורית ששלחנו לכם, ואז אתם רואים את מפת הארץ ועליה מקום לכתוב. בתי ספר שעדיין לא נרשמו מוזמנים לכתוב את שמם במקום המתאים במפה. ובלי להכניס תמונות. שום תמונות. וגם אם לא מצאתם את עצמכם במפה, תיכנסו לאן שהוא. איפה שתכתבו זה טוב. כל מקום בארץ ישראל הוא טוב.
אתם מוזמנים לכתוב את שמכם על המפה. גם אילת שלא מופיעים, בבקשה להירשם. גם רמת הגולן. וגם בית ספר שבמקרה לא הצליח לפתוח מפה, ובמקרה לא נרשם, לא נורא. אתם איתנו בכל מקרה. גם מי שלא ממש הסתדר עם המפה, לא נורא. שתי דקות, שלוש דקות. אנחנו רוצים שתראו כמה בתי ספר בארץ נמצאים איתנו, וכמה נרשמו. תשתדלו בבקשה להוריד את התמונות, אין צורך בתמונות, שמות בתי הספר מספיקים לנו. מה שקורה, אתם שמים תמונות, ואז בתי ספר נוספים, אין להם מקום. אז אתם מוזמנים לכתוב את שמכם, ובעיקר להסתכל ולהתרשם, מה שנקרא, אנחנו על המפה. כמה בתי ספר איתנו, ובטוח שיש עוד הרבה... וכמה חברים איתנו. וכמה חברים שלנו, ובטוח שיש עוד בתי ספר שנמצאים, ועוד לא הצליחו להירשם, וזה בסדר גמור. בראש מינהל החינוך הדתי עומד אברהם ליפשיץ. הוא מוביל את כל העשייה שלנו, הוא חותר קדימה בלי הפסקה, הוא דואג לחיבוק שאנחנו מקבלים מהמנהלים ומהמורים, הוא דואג להישגים הלימודיים שלנו. חגית, שיושבת פה איתנו, תעלה לנו עכשיו סרטון, ובו הברכה שאברהם ליפשיץ שלח לנו לקראת המשדר. תלמידים יקרים, נוער הקהל של החמד, תלמידי בתי הספר היסודי של החמד, חינוך ממלכתי דתי בכל הארץ. אני אומר לכם שלום, שמח לברך את כולכם, ויהי השם עמכם. הקהל למען ציון. הקהל פירושו של דבר שאנחנו מתקהלים, שכולנו ביחד. כשנשאו את עם ישראל במחצית השקל, ספרו את עם ישראל, כל אחד הוא רק חצי, אנחנו משפיעים זה על זה. ויש פה הקהל של כל החמד, כל ילדי החמד בכל הארץ, בלי עין הרע, עשרות ומאות אלפי תלמידים, מתכנסים יחד. ולמה מתכנסים? בהתקהלות הזאת יש למען ציון. אנחנו לא את עצמנו אנחנו מבקשים. אנחנו לא אנשים פרטיים. החינוך שלנו הוא חינוך שמחנך את עצמנו לראיית עם ישראל במרכז, למדינת ישראל במרכז. יש לנו כמה מטרות. מטרה אחת היא בין אדם לעצמו. קודם כל אדם צריך להיות הוא. ירא שמיים, בעל מידות. מצטיין בלימודים, בונה את אישיותו, את זהותו האישית. ואחרי שביססנו את עולמנו הפרטי, את זהותנו האישית, ומתוכנו, מתוך עולמה של תורה, בין אדם לאלוקיו, אנחנו עם הפנים החוצה. ואנחנו זכינו כולנו לחיות ולגדול במדינת ישראל. עם מדינה וצבא וכלכלה ותורה גדולה. וחמד גדול, חינוך ממלכתי גדול, עם חינוך טוב של תורה ודרך ארץ, תורה וחיים ותורה ועבודה וצבא ותורה וכל החיים שלנו, תורה וחיים. כשאדם נותן מעצמו, הוא נותן לזולתו, לאדם הפרטי, למי שזקוק, למי שלכאורה שקוף, אין דבר כזה, לעולה החדש שהגיע לו מכבר ומחכה לאהבה שלנו, לפועל שזקוק לנו, לחבר שנמצא לידי, לכל הסובב. אנחנו מחונכים ואהבת לרעך כמוך, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. ואשרינו ואשריכם, נוער הקהל למען ציון של החמד, החינוך הממלכתי דתי. והקדוש ברוך הוא יברך אתכם, יברך את כולנו, שנזכה לממש, ליישם, לפעול ולעשות עם לב אוהב, עם לב אוהב לכל עם ישראל. וכשקדוש ברוך הוא רואה ילדי ישראל, רוצים בחפץ לב לעשות למען הזולת, מתוך תורה, אחרי שזיהו את עצמם ובנו את עצמם, הוא אומר, בתוך הכלי הזה אני מלא אותו בהרבה טוב והרבה שפע. הלוואי ונזכה, היו ברוכים ויהיה השם עמנו עד עולם. חזקו ואמצו. איך בונים ספינה? אוספים אנשים ונוטעים בהם את האהבה והכמיהה לים הרחב, הגדול והאינסופי. ולא אוספים אנשים ואומרים להם לאסוף עצים ולהכין תוכניות לבניית הספינה. מחבר הספר הנסיך הקטן שכתב את המשפט הזה מסביר לנו שאם אנחנו רוצים לבנות ספינה צריך לאהוב את הים, לאהוב את המרחבים, להבין לאן אנחנו רוצים להגיע. רק מלאסוף עצים ולנסות מזה לבנות ספינה, מזה עוד לא נצליח להגיע רחוק. לאה, בבקשה. אתם ילדי הקהל, אתם מבינים עשייה בית ספרית נהדרת.
אם תצליחו לגייס את כל הילדים לכל העשייה המשותפת שלכם, לתרום, ליזום, לאהוב, לעשות, לחבב עליהם את התפקיד, אז הם יבינו כולם כמה זה חשוב. גם העושים וגם השותפים וגם היוזמים, וזה יהיה נפלא. השנה ילדים רבים עשו כל כך הרבה דברים בארץ. תענוג לראות. בכל המחוזות, וזה נפלא. אתם מוזמנים לראות את המצגת? נראה להם? בוודאי. את כל בתי הספר וכל העשייה הנפלאה בכל הארץ. בבקשה. חגית, בבקשה. ישראל מאיר לאו היה ילד קטן בשואה. הוא ניצל, ברוך השם, וזכה לעלות לארץ.
וכאן כיהן כרב הראשי לישראל. היום הוא הרב הראשי של העיר תל אביב. אשרנו וזכינו לקבל את ברכתו. הרב ישראל לאו, בבקשה חליתי. שלום וברכה לכם, תלמידים יקרים, תלמידי החמד, המשתתפים ברעיון ובמיזם של הקהל למען ציון. יעקב אבינו נאלץ לעזוב את הארץ לזמן מה, לגלות במצוות אבי ואמו, ויקץ יעקב משתתו ויאמר, אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. ואנוכי לא ידעתי מה ההפתעה. מה החידוש? למדת בישיבת שם ועבר, היית בבית בקריית ארבע, מאיפה יכולת לדעת שפה בבית אל יש השם במקום הזה? ובעצם מה פירוש? הרי מלוך כל הארץ כבודו, מה מיוחד פה? כך שהמילים הללו ואנוכי לא ידעתי לכאורה תמוהות, מה מקומן פה? אגיד לכם תלמידים יקרים, יש פה רמז מובהק, ואנוכי לא ידעתי. הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו יש השם במקום הזה, בכל מקום, בתנאי אחד. עם אנוכי את האנוכיות, את האהבה העצמית, ואת הדאגה רק לאנוכי, לא ידעתי, אני לא יודע מדברים כאלה. אני חושב על השני, אני רואה את האח שני, אני רואה את הצרכים של העולה החדש, אני מצווה על קליטת עלייה, אני רואה את הצרכים של בעל המוגבלויות, נכה בדרך כזו או אחרת, ואני יכול להושיט לו עזרה. אני רואה תלמיד שהוא מתקשה בלימודים, במקצוע מסוים, ואני יכול לעזור לו. אני רואה את האדם שזקוק לצדקה. אני רואה את מי שעולה לאוטובוס וקשה לו לעמוד, ואני צריך לקום, לתת לו את מקומי. אם רוצים להשרות שכינה, ומי לא רוצה שהשכינה תהיה בתוכנו ושכנתי בתוך בני ישראל ולא אעזוב את עמי ישראל, יש לזה תנאי, והתנאי הוא ואנוכי לא ידעתי. לא לדעת מאהבה עצמית, תדעו להתגבר על האני ולחשוב במושג של אנחנו, אנו, היהודים, בני ישראל וכולם אחינו ואחיותינו. ויש ואהבת לרעך כמוך. אני מודה לכם על שנרתמתם לכל המבצעים היפים, הקהל למען ציון. תזכו בעזרת השם לעלות מעלה מעלה בתורה, במידות טובות, בדרך ארץ, באהבת התורה, באהבת העם ובאהבת הארץ, מעתה ועד עולם. תודה לרב לאו. בשנה שעברה ישבו נערים וילדים של הקהל למען ציון וחשבו באילו תחומים אנחנו יכולים להוביל, לתרום למען המדינה, למען הארץ. ישבו וחשבו וחשבו, קימו הצבעה, והנה לפנינו ארבעת הנושאים שנבחרו. בן אדם לעצמו, דע את עצמך. בן אדם לארצו ולמדינתו, אהבת ארץ חמדה. בן אדם לזולתו, ואהבת לרעך כמוך. בן אדם לעמו, יהדות התפוצות וקליטת עלייה. במשדר זה נרחיב ונספר ונראה ונלמד על כל אחד ואחד מהנושאים הבאים. הנושא הראשון שהזכרנו נקרא דע את עצמך, זהות אישית ציונית דתית. אנחנו ילדי החמד אוהבים מאוד את העם שלנו, אוהבים מאוד את המדינה הנהדרת שלנו, ושומרים חזק חזק על התורה שלנו. השנה בחרנו ללמוד על הרב והרבנית קפח, שעסקו בלימוד תורה ובחסד. נצפה בסרטון, ושוב חגית הקוסמת העוזרת שלנו, נצפה עכשיו בסרטון קצר על הרבנית קפח, אחריו אנחנו כבר תתחילו לחשוב, לכתוב לנו פעולות שאתם עשיתם כבר בנושא של דע את עצמך. יום אחד אני שומעת אישה צועקת, אני רעבה.
אני עמדתי, נתמתי, מה זה? אדם מכיס שלו מלא כסף, מה זה רעב? יש רעבים בכלל? עליתי אליה, הייתה רגל עם נעל, רגל יחפה, הייתה מסתובבת מסביב לשולחן, ומורד את השערות וצועקת, אוכל, אוכל, בדמעות, יורדות. אני ראיתי, זה כמו מחזה, ראיתי, אמרתי, דודה, מה יש לך? אוכל, תני לי אוכל. אמרתי לה, תחכי, אני הולכת להביא לך אוכל מהבית. רצתי הבית, באתי, עשיתי לה אוכל חם, הלכתי, אמרתי לה, עכשיו תשמי, והלכתי, חממתי מים, ניקיתי את המיטה מסביב, אחר כך לקחתי גיגית, שמתי כיסא בתוך הגיגית, רחצתי אותה, הלבשתי אותה, עשיתי לה מסת ברגליים, הייתה כל הזמן מסתכלת, אומרת לי, ביתי, מי שלח אותך? ביתי, מי שלח אותך? אמרתי, הקדוש ברוך הוא שלח אותי. אני הייתי מאושרת יותר מה שהיא מאושרת. אני הרגשתי שהרצפה לא מליחה, לא, אני לא עומדת על הרצפה, אני כאילו עומדת באוויר מרוב שאני שמחה. הסקנה הזאת טיפלתי בארבע שנים עד שהלכה לעולמה. כשנכנסים לעבודה הזאת זה כמו מגנט, תדעי לך את זה, מגנט. את לא יכולה לצאת מזה בשום אופן. ועכשיו, אחרי שראיתם את הסרט הנפלא והמרגש, נא פיתחו את הצ'אט ונתכתב. אנחנו רוצים לראות מה עשיתם. ונראה מה אתם עשיתם. אתם מוזמנים לכתוב לנו דברים שעשיתם, דברים שאתם מתכננים. רוצים לעשות. ולהעשיר אותנו בעשייה היפהפייה שנעשית במחוזות. אנחנו מחכים לראות. אנחנו בינתיים כתבו רק על זהות ציונית אישית, זהות ציונית דתית. אחר כך אנחנו נעלה שוב שקופית על הנושאים האחרים. עכשיו רק עשייה בנושא של בין אדם לעצמו, זהות אישית ציונית דתית. דע את עצמך. זכרו. אנחנו מעלים פה, אנחנו כהכנה למשדר, ביקשנו מהמנחות המחוזיות, שעוד נברך אותם היום, לכתוב לנו על עשייה שנעשית במחוזות. וואו, והנה, לאה תספר לנו וואו. מה יש לנו. אנחנו פשוט העלינו פה דברים שהמנחות כתבו מתוך דברים שהם ראו בבתי הספר. ואני מציעה לכולם כבר להתחיל לכתוב. יש לכם דף מלווה, יש לכם דף מלווה למשדר, יש לכם מקום לכתוב רעיונות, חוץ מזה שכמובן אנחנו נשלח לכם את המצגת עם כל הרעיונות, עם כל הפרטים, וגם יהיה לכם צילום של המשדר, כך שכל מה שעולה יהיה לרשותכם כדי להמשיך הלאה. ואנחנו עוברים לנושא הבא. נושא הבא, עליה בבקשה. ארץ חמדה. אנו ילדי החמד, אנחנו אוהבים את ארץ ישראל, אנחנו מכירים אותה, אנחנו מטיילים בארץ ישראל. בשקופית הזאת, אנחנו נראה לכם מקומות בארץ, ואתם מוזמנים בצ'אט, כמובן. כמובן, בצ'אט. אנחנו שמים עוד שנייה, שקופית עם תמונה. חגית מוכנה? לא, לא, זה לא חגית, זה אני. זה? זה אני, זה אני. Okay. שקופית עם תמונה, חגית. ואתם מוזמנים, זה גם חגית. שקופית עם תמונה. ואתם מוזמנים בצ'אט, והילד תכף תאמר לנו שיש תשובות. בבקשה, תמונה בפני. ראשונה. מי לנו? שמזהה, מוזמן לכתוב בצ'אט. כמה שיותר. מה המקום בארץ ישראל שמצולם בתמונה שמופיעה לפניכם? עיר ואתר. יש כאן תשובות רבות, מגוונות ומעניינות. אפשר לעבור לשקופית הבאה? לא, אנחנו קודם נגלה להם מה התשובה. רגע, הם עוד כותבים, אני רואה. כותבים. איילת אומרת שכותבים. איילת אומרת שאנחנו לעבור בבקשה לענות על תשובות מהי התמונה. יפה. רעיונות שלכם זה נהדר, תשמרו אותם. אנחנו גם נוכל באתר המינה להמשיך להתכתב. עכשיו אנחנו רוצים תשובה לשאלה, מה התמונה שאתם מזהים פה? אנחנו בנושא של אהבת ארץ חמדה. מה התמונה שמזהים?
יפה, והתמונה היא מגדל דוד. יופי. אנחנו עוברים לתמונה הבאה, רגע, קפץ לי, אנחנו עוברים לתמונה הבאה, שנייה, נסתדר רגע, למה זה קפץ לי? שנייה, אנחנו נפתח את המצגת, ואנחנו מגיעים לתמונה הבאה. וואו. ובבקשה, אתם מוזמנים לזהות מה התמונה הבאה. רגע. יופי. הילד מודיעה לנו, ילדים עוד לא לנו, חבר'ה, לזהות. אנחנו עוברים עכשיו. לנסות לזהות. אתרים. הילד, יש תשובות? אז כנראה שאבא ואמא... נמתין חגית עוד קצת. רגע, נחכה עוד רגע. כן. אנחנו מחכים לכל המלווים שלנו פה, לדעת אם אנחנו יכולים להמשיך. חגית, חגית, יש כאלה שנמצאים עוד ברעיונות. שם עוד ברעיונות, לא, את הרעיונות תשמרו. אז בואו תשמרו. נתקדם, חברים, בואו נתקדם. יפה. וילדים זיהו, אני מניחה זיהו? שחלק בילו עם ההורים הילד, וחלק יופ. עוד יבלו, יופ. והתמונה היא אכן אתר החרמון. ואנחנו עוברים הלאה, אוי, משום מה הוא מעלה לנו, רגע. רגע, ומשום מה, שנייה, משום מה הוא הלך לנו לחרמון, אנחנו נבקש פה עזרה, הנה, אנחנו פה, והסתדרנו, ושוב, רגע, והתמונה הבאה, בבקשה, האחרונה חביבה, מי מזהה, היכן אנחנו נמצאים? היכן אנחנו נמצאים עכשיו? רמז. ברגע זה. ואנחנו מחכים לראות. אנחנו לא בחרמון, נכון חגית? אנחנו לא בחרמון. וזה הרגע, אנחנו עם שרבול קצר. נכון, אנחנו במרכז הארץ? אנחנו במרכז הארץ, אנחנו לא מאוד רחוק ממה שמופיע בתמונה. הילד, יש תשובות? ילדים עדיין לא מזהו, תבקשו מאבא ואמא שיקחו אתכם. נחכה רגע, ואנחנו רואים את הראשונים שזיהו, שאנחנו ב... נראה לכם שוב את התמונה, אנחנו בבנייני עזריאלי. איילת? ימה, אנחנו בבנייני עזריאלי בתל אביב. ואנחנו עוברים עכשיו, שוב, ליוזמות. מה אנחנו, ילדי החמד, ילדי הכלא מען ציון, יכולים לעשות בנושא של אהבת ארץ חמדה? בשקופית יש רעיונות שעלו מהמחוזות. אנחנו מבקשים בצ'אט שתכתבו עוד רעיונות. דברים שנעשו, דברים שאתם הולכים לעשות. עוד רעיונות מה אנחנו, ילדי הקל, יכולים לעשות בנושא אהבת ארץ חמדה. חגית, אנחנו נזכיר רק את הסדר? כן, בוא נראה. אוקיי, חברים, אנחנו בשקופית הראשונה כתבנו לכם את השם. יש, היה לנו דע את עצמך. עכשיו יש לנו ארץ חמדת, אתם מעלים רעיונות, כשתסיימו לעלות רעיונות, אנחנו נציג את מה שכבר נכתב במחוזות. נכון. יש, הילד, אנחנו יש. שואלים את הילד, המון. טיולים. הילד טיולים. אומרת לנו שהרבה טיולים. ילדים כתבו על טיולים בארץ, איך לא? כתבתם טיולים, יופי. הרבה על ניקיון. איכות הסביבה, יופי, עוד רעיונות. אימוץ אתרים, אתם, גם בשקופית אתם רואים, אנחנו, מה שיש בשקופית זה דברים שאנחנו העלינו מתוך עשייה שראינו אותה במחוזות. ונראה לי שאנחנו יכולים לעבור לנושא השלישי. נכון, הילד? אנחנו עוברים לנושא השלישי. הנושא השלישי, בין אדם לזולתו. ואהבת לרעך כמוך, יחד שבטי ישראל. קודם דיברנו על אהבה למדינה ולארץ, עכשיו, ולעם. עכשיו אנחנו מדברים על אהבה במעגלים שלנו, בכיתה, במשפחה, בשכונה, בקהילה. אנחנו כולנו זוכרים את שלושת הנערים היקרים שנחטפו ונרצחו בגוש עציון. בשנה שעברה במשדר צפינו ברחלי פרנקל, אמא של נפתלי היד, שדיברה על ואהבת לרעך כמוך. אנחנו רוצים להיזכר בקטע קטן מהסרט שצפינו בו בשנה שעברה בנושא ואהבת לרעך כמוך. חגית, בבקשה, סרטון של רחלי. למעשה שואלים לפעמים, אם היינו צריכים לקבל על עצמנו משהו לפני תפילת שחרית, זה צריך היה להיות אולי מצוות אהבת השם, כן? להתכוונן לקדוש ברוך הוא. ואומרים,
תשמע, אם היה אבא שהילדים שלו היו פונים אליו בבקשה, לפני כן מה הם היו רוצים להגיד? שכל אחד אומר, וואו, אבא, כמה אנחנו אוהבים אותך? או שנשים ככה יד על הכתף אחד של השני, נתחבק ונגיד, אנחנו כל כך אוהבים אחד את השני, עכשיו נפנה יחד לאבא. נראה לי א' ב' של העניין הזה. ועוד בהספד הזה הרב דוב אמר, אנחנו רגילים להגיד שכשיש שני יהודים, יש שלוש דעות. וזה ככה, ככה צריך להיות. אבל צריך לזכור שזה שני יהודים, שלוש דעות ולב אחד. אז זהו, לפתוח את הלב הזה, להפליג איתו, להגיע איתו גבוה ועמוק ורחוק, להסתכל למישהו שלא דומה לך, לא חושב כמוך, אבל להגיד, אתה אח שלי. תודה, הצלחה. אוקיי, אנחנו מזמינים אתכם לצ'וטט, לרשום לנו בצ'אט את כל הנושאים שאנחנו מדברים. רעיונות, יוזמות. על ואהבת לרעך כמוך, נכון. והרבה חברים, ואהבת לרעך כמוך, חגית. זה נושא שהלך הכי טוב. זה הנושא ש... אני גם ראיתי בכל המחוזות, מכל הנושאים, זה נבחר הרבה. אני חושבת שהילדים שלנו מחוברים. מה אני חושבת? שאולי אנחנו ננסה להרבות אולי גם בחלקים האחרים. נכון, וגם יכול להיות שצריך באמת בכיתות לחשוב על עוד נושאים. וגם בתחום של ואהבת לרעך כמוך על עוד רעיונות. אם כל כך הרבה ילדים רוצים דווקא את זה, אז ללכת על רעיונות להעמקה. אבל היו דברים מאוד מעניינים בנושא הזה. עלו דברים מקסימים. ושווה לנו לשמוע. בוא נראה, איילת, יש התייחסות בצ'אט לרעיונות. חברות. חברות חוזר הרבה, נכון הילד? חברות וחברות. חברות. לרוץ. חברות, לרוץ עם חבר. לרוץ לחברים. יפה. נדמה לי שאני יודעת גם איזה בית ספר. עשה את זה. ואיזה מחוז. שלושה ניחושים. שלושה. איזה מחוז בחר. נשלח לכם את הרעיון. ורעיונות נהדרים, אנחנו... התנדבויות. התנדבויות. ארגונים. שי לחיילים. נהדר. חלוקת נרות. יפה. זה יופי. יש לנו שם בתי ספר חב"ד, חגית. נכון. יש לנו את כל בתי הספר. יש לנו את כולם. וכדי שלאה תוכל לדבר, אני כבר העליתי לה את השקופית עם הרעיונות שאנחנו אספנו מהמחוזות. ואהבת לרעך כמוך, יש לנו מאירים את בתי החולים. איכילו, וולפסון, ברזלי, סורוקה. כמובן, אפשר גם בתי חולים בצפון. בטוח, סתם לא כתבנו. בוודאי. מהדרום עד לצפון. ברור. יש לנו נושא מאוד מעניין, ברכה לאיש החסד. ילדי הקהל ממליצים על איש שעשה חסד בתוך בית הספר או מחוצה לו, ובשבוע החמד מחלקים לו תעודה וזר פרחים. רעיון מקסים, מאוד אהבתי אותו. ושוב, אתם לא צריכים להעתיק, אנחנו נשלח לכם את המצגת, הכל כתוב, תקבלו. אם המרכזות מספיקות ומהירות, תזדרזו. זה רעיון מקסים. כן, יש כאן משהו מאוד מעניין, מכבדים את השונות. הזמנת תלמידים של בעלי צרכים מיוחדים לפעילות בבית הספר. פעילויות שכבר נעשית בהמון בתי ספר. מדהים. ואנחנו רוצים שאתם, הילדים, תבואו למורים ותגידו, אנחנו רוצים להוביל את זה. אתם יודעים, דיברו על הגמד והענק, ולי עולה רעיון שאפשר לעשות את הגמד והענק עם השונות. עם בתי ספר אחרים. אני חושבת שזה יכול להיות. נכון, גם הילד. גם הילד. סומנת לנו לייק. גם הילד מתלהבת מהרעיון. סומנת לנו הרבה לייקים. אז השמיים הם הגבול, ילדים יקרים. שהכוח. ואנחנו מגיעים לנושא הרביעי, שהוא בין אדם לעמו, יהדות התפוצות וקליטת עלייה. הנושא האחרון שאנחנו בוחרים לעסוק, קליטת עלייה. כשהולכים לרחוב ושומעים צרפתית, אנגלית, רוסית, ואנחנו לא כל כך מבינים, ואנחנו קצת לא מבינים מה הוא רוצה, מה הוא אומר, הוא אדם זר לנו, או אולי הוא קרוב אלינו, אז מי אתה? בואו נשמע מחגית שתראה לנו את הסרטון אנחנו... על קיבוץ גלויות. תשובי לאבי בעיניי, ערב שוב יורד וכבר נהיה מאוחר.
שובי אל חדרי, זכרי שגם אם זה חורף עכשיו, תסתכלי קרוב, מגיע יום מאושר. בעינייך יפתי נשבר האור באטום, יש יום מאושר או עצב שבא חוזר פתאום. יש אור של כוכב מאיר ויש את אותו חלום. From across the United States. Ruchim Abayi, welcome! אוקיי, בואו נתחבר עכשיו לסרטון שראינו, ואנחנו מזמינות את כל הילדים הנפלאים שנמצאים איתנו במשדר המקוון לציין לפנינו מאיפה באו סבא, סבתא, אבא של סבא, אמא של סבא, סבתא של סבתא, מאיזה ארץ הגיעו? לארץ ישראל. בואו נעלה את הכל בצ'אט. אתם מוזמנים כרגיל בצ'אט. אנחנו מדינה קולטת עלייה. הרבה. רוב הילדים, אם נלך עד סבא רבא, ההורים שלהם לא נולדו בארץ. לא מעט נולדו. מאוד ילדים מכל כיתה, שילכו לדור של סבא רבא שלהם, ויגידו לנו שגם הם נולדו בארץ. ויהיו ילדים שיכתבו לדעתי מכמה ארצות. ודאי. סבא וסבתא מצד אחד, ומצד שני. ותחשבו איזה נס גדול זה שאנחנו זכינו לחיות בדור. אני רואה את זה בצ'אט. שקולט עלייה. תסתכלו ילדים בצ'אט. הילד כותבים, יש לנו. בואו נחכה ונראה. ותחשבו ותראו. את כל הארצות. ארצות שמהם. שמהם הגיעו, סבא, סבתא, הילד זה מעניין, נכון? זו זכות גדולה מאוד ילדים לחיות בדור קולט עלייה. זה לא מובן מאליו, ולפני 60 שנה זה לא היה מובן מאליו, שכל 60. כך הרבה יהודים, רק. כל כך הרבה מקומות בעולם, זכו לבוא לעלות לארץ. ובאמת, לאה, עכשיו ניקח רעיונות, מעניין. איך אנחנו עוזרים לעולים החדשים לבוא ולהשתלב. אז הילד... הילד נהנית מהארצות שאתם כותבים. הילד ממלא את המפה לפני שנעבור למשימה הבאה. אפשר לעבור, ועכשיו אוקיי, רעיונות. אנחנו עוברים. אנחנו מזמינים אתכם לכתוב לנו יוזמות יפות שלכם על קליטת עלייה. ואני, חגית, שמעתי על נושאים מדהימים שעלו ואני אפילו לא חשבתי עליהם. וזו ההזדמנות. בואו תראו לנו. תמלאו, תמלאו את המקום. זו שיח כזה, שיח ארצי נפלא. על דברים שאתם... יוזמות שלכם שקיימתם, שאתם הולכים לקיים, בנושא קליטת עלייה. וגם זה לנושא שאני חושבת שהוא צריך לעבוד עליו קצת יותר. יותר. אני רואה גם במפגשים עם המחוזות שהרבה פעמים ילדים ככה, אין להם מה נעשה בקליטת עלייה, ויש לנו כל כך הרבה בתי ספר שהם קולטי עלייה, שיש להם חברים מצרפת, מארצות, וזה נורא קשה להיות עולה חדש. אז מה אנחנו כבר מגלים? מה אנחנו יכולים אנחנו לעזור? אנחנו כבר מגלים שהם מתכתבים עם התפוצות. אז... אנחנו בואו נראה את השקופית הבאה, מה אתם כתבתם שאתם עושים בנושא קליטת עלייה. בואו נראה. יש לנו כאן יהדות התפוצות בקליטת עלייה. זאת אומרת, אל תשימו את הדגש רק בעלייה לארץ ישראל, אלא גם בקשר עם יהדות התפוצות. ואתם רואים לפניכם את כל הנושאים הנפלאים והמגוונים.
קשר ישראל בתפוצות, יצירת קשר עם יצירות, עם קהילות בחו"ל. אפשר לעשות את זה? מכתבים, משלוחי מנות, ותחשבו על כל הרעיונות הנפלאים. אמץ סניף. זה רעיון מקסים. זה מדהים. רעיון מקסים. זה מדהים. יש לנו סניפי עולים. אתם מוזמנים. סניף עולים, זה, אני חושבת שזה גם חסד. חסד גדול. זה רעיון ענק. חסד נפלא. עולים בשנה, אוללה, רוח, לוח קיר שמציג את החודש, תעודת זהות של העולים. זו הזדמנות באמת לחגוג להם יום הולדת. עולה שיש לו יום הולדת. איזה יופי. מקסים, הנגשת המרחב, בית הספר שיש בו שלטים בצרפתית. רעיונות מקסימים, אתם תקבלו את המצגת. יאללה. הכל לפניכם, אנחנו מתקדמים. ואנחנו מתקדמים. כדי להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם, שמוכנים אל החלום להתקרב, שיכולים להתאהב ולהתחייב. אהוד מנור. למדנו את ארבעת, קצת נגענו בארבעת הנושאים שנבחרו על ידי נוער הקל. אתם שלחתם רעיונות עם פעילויות נהדרות, ואנחנו רוצים שיהיה לזה המשך כמובן. המשדר הוא רק תחנה בדרך, הוא לא עושה שבזה גמרנו והולכים לנוח. אנחנו נשלח לכם, ומי שיש לכם קישוריות, חלק כבר קיבלו, אנחנו נשלח בהמשך, קישוריות ללוחות שיתופיים שאנחנו מקבלים מהצוות היקר פה באולפן. הלוחות האלה יעמדו באתר מינהל החינוך הדתי. אנחנו רוצים המשך. אתם מוזמנים. אנחנו רוצים המשך, אבל את יודעת, ילדי הקל שלנו תמיד בעשייה. ברור. היו כאלה שהתחילו כך בצעדים מדודים, ואחר כך במרות. נסו לעסק. וכולם מצטרפים. גם מי שככה נכנס היום למשדר, ועוד לא כל כך התחיל לעשות פעולות. ולא כל כך ברור לו. לא נורא, המנחות המחוזיות יעזרו. יש לנו מדריכות מחוזיות נפלאות. יעזרו, יסבירו. אנחנו ניכנס לאתר המינהל, נשלח את הכישוריות למורים. בחודש ניסן יש כנס ארצי של נוער הקל. הם יקבלו החלטה ארצית על מה לפעול, אנחנו נהיה שם. נחשוב יחד, נאפשר לכם דרך מסמכי גוגל דוקס להחליט ולבחור. וגם אנחנו כמובן נהיה שותפים. הגענו לסוף של המשדר. סוף. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה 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 לכל העוסקים במלאכה. קודם כל, לראשי מינהל החינוך הדתי, לאברהם, למיכל, לאפרת, שיזמו, אפשר ממש, הם יזמו וחלמו את הכל למען ציון 2. לאנשי אקדמיה ברשת והציבור היקר שיושב פה איתנו, ועזרו לנו לעבור את כל המשדר הזה, באמת, אפשר לומר, עם אפס תקלות. לרפי ולאופרה, ממעלה לילדים, על כל הסרטונים היפים שהם שלחו לנו. לצוות המנחות, המחוזיות, המקסים, מהצפון לדרום. תמחאו להם כפיים, ילדים. מירי אבו. תמחאו להם כפיים. רחל מדמוני. תמחאו להם כפיים. איילת דוידזון, ירדנה מוסאי, לאה חג'בי, רות אופמן, אני, חגית לזר, ואחרונים, אחרונים, החביבים, החביבים, אתם, ילדי הקל למען ציון. והרכזים. והרכזים החברתיים. והמורים. והמדריכות הבית ספריות. והמדריכות שדואגות. כל כך בעבודה קשה, ואנחנו לא יכולים להזכיר את כולם, כי בכל מחוז יש הרבה מדריכות, והמורות שמלוות את העשייה שלכם, וניפגש בעזרת השם, בבריאות, עם עשייה ברוכה בשנה הבאה. בשנה הבאה. תודה ללאה, תודה לאיילת. תודה לחגית. תודה לכולנו, ולהתראות בשנה הבאה. להתראות.